שלום, היום אני אציג את דיסמוס, שהיא טכנולוגיה חינוכית בתחום המתמטיקה. דיסמוס היא פלטפורמה דיגיטלית המאפשרת ליצור גרפים אינטראקטיביים לחקור פונקציות וללמוד מושגים מתמטיים בצורה ויזואלית ודינמית. בחרתי להציג את דיסמוס דרך דוגמה אמיתית מההוראה שלי, שבה השתמשתי בכלי כדי ללמד תלמידים על התנהגות פונקציות. דיסמוס מאפשרת יצירת גרפים אינטראקטיביים, שינוי פונקציות בזמן אמת, למידת חקר והתנסות, המחשה של מושגים מתמטיים מופשטים. במקום רק לקרוא נוסחה או לשנן חוק, התלמידים יכולים לראות את המתמטיקה פועלת. אז איזה בעיה טכנולוגית דיסמוס עוזרת לפתור? הבעיה המרכזית היא שמתמטיקה כוללת מושגים מופשטים שקשה לדמיין. לדוגמה, תלמידים מתקשים להבין מה קורה לפונקציה כאשר x שואף לאינסוף, איך זוגיות ואי זוגיות של החזקה משפיעה, איך סימן המקדם משנה את כיוון הפונקציה. כאשר לומדים רק דרך הסבר רגיל או נוסחאות, לעתים נשאר פער בין החוק המתמטי לבין ההבנה האמיתית שלו. אז למשל, בשיעור שלי, דיסמוס נכנס כדי להסביר איך פונקציות עם חזקות שונות נראות באינסוף ובמינוס אינסוף. במקום לתת לתלמידים חוקים מוכנים, שאלתי אותם מה קורה לגרף כאשר x שואף לאינסוף. אז מי קהל היעד שלנו בדיסמוס? תלמידי חטיבה ותיכון כמובן, מורים למתמטיקה כשישתמשו בזה בשיעורים, סטודנטים ואנשים הלומדים באופן עצמאי. הכלי מתאים במיוחד לנושאים מופשטים הדורשים המחשה. המודל העסקי של דיסמוס, שהוא בטוח לשימוש בחינם. תלמידים ומורים יכולים להשתמש במחשבון הגרפים וליצור פעילויות ללא תשלום. לכן, היתרון המרכזי הוא נגישות גבוהה, כמעט כל תלמיד או בית ספר יכולים להשתמש בכלי. לסיכום, דיסמוס אינו רק מחשבון גרפים, אלא כלי שמאפשר להפוך מתמטיקה ממקצוע המבוסס על שינון למקצוע המבוסס על חקירה והבנה. וכאן אני מציגה לכם דוגמה שמראה איך למשל בפונקציה ריבועית אפשר לשחק עם המקדמים ולהראות לסטודנטים איך כל מקדם או פרמטר בפונקציה משפיע על ההצגה של הגרף.